שלום לכולם. ימי בין המצרים, ימים קשים מאוד לישראל. מסופר על ירמיהו הנביא, שממש חי לאחר חורבן בית שני, לאחר חורבן בית ראשון, ובאותה תקופה היה אחד מחכמי היוונים הגדולים, קראו לו אפלטון, היה איתו בקשר, היו מדברים קצת על דברי פילוסופיה, דברי חוכמה, כידוע שעם ישראל תמיד היה נחשב עם הספר, כולם רצים לשמוע את דעת עם ישראל בפילוסופיה או בחוכמה. וראה אותו יום אחד אפלטון את ירמיהו הנביא בוכה, מזיל דמעות בלי סוף. שאל אותו, על מה אתה בוכה? אמר לו, חרב בית המקדש, הבית של האלוקים שלנו, נשרף, עלה באש. אמר לו, בסדר, אבל למה לבכות כל כך הרבה? זה בסך הכל עצים ואבנים. אני מבין אם בן אדם ימות, אני מבין אם אנשים יסבלו, שזה גם קרה, אבל הוא לא אמר שהוא בכה על המוות שקרה שם בתקופת חורבן הבית. הוא בכה על בית המקדש עצמו, ולא הבין אפלטון. למה לבכות על עצים ואבנים? אמר לו ירמיהו הנביא, ככה אני, ולא ענה לו יותר מזה. לאחר מכן המשיכו לדבר בכמה עניינים של חוכמה, בפילוסופיה, אפלטון היה לו הרבה שאלות שלא יודע איך לענות עליהם, אז שאל את ירמיהו הנביא, וירמיהו הנביא שהיה בקיא מאוד בתורת הקבלה, בתורת הסוד ובחוכמה, היה עונה לו על השאלות ממש ממש במהירות ובדיוק אמיתי ונכון. אמר לו אפלטון, תגיד לי איך יכול להיות שאני כבר כמה חודשים יושב על השאלות האלה ולא מצליח לפתור אותן, ואתה בשנייה אחת ככה מוציא אותן מהפה שלך? מה הסוד של החוכמה שלך? אמר לו אפלטון ירמיהו הנביא. אמר לו, אתה זוכר את העצים והאבנים שבכיתי עליהם? זה נתן לי את החוכמה הזאת. רבותיי, בית המקדש זה לא סתם בית, זה לא סתם עצים ואבנים. בית המקדש זה מקור חוכמה וחיות לעם ישראל. חכמנו אמרו שבתקופת בית המקדש היו 10 ניסים שכל בן אדם היה רואה כל יום בבית המקדש. אני בעבר עבדתי בבית מטבחיים, למדתי שחיטה. בבית מטבחיים היינו שוחטים אולי, אני לא מגזים, אולי איזה 400 בהמות ביום. הרבה דם. ואתם יודעים, הדבר שהכי אוהב דם זה זבובים. זבובים נמשכים לדם. מי כמונו יודע שנפתח לך רק פצע קטן וישר הזבוב כבר הולך לחלחל שם בתוכו. בבית המטבחיים מן הראוי שיהיה המון זבובים, כי יש שם טונות של דם. אבל בבית המקדש, רבותיי, שבכל יום היו שוחטים כמעט 1,000 פרים בחגים, 1,000! לא היה זבוב אחד נראה בבית המטבחיים לעולם. ככה אומרים לנו חכמנו. ממילא, כל אדם שהיה רואה את הנס הזה, היה מבין ומרגיש את הקדוש ברוך הוא נמצא איתו עכשיו כאן. רואה נס בכל יום. רבותיי, יש הלכה שאומרת שלאישה אסור, לא שאסור, לאישה יש שישי בהיריון, היא צריכה להיזהר מלהריח כל מיני מאכלים. למה? כי אם היא מריחה איזה אוכל, ופתאום נהיה לה חשק גדול, איזשהו בולמוס כזה לרעב של אותו אוכל שהיא הריחה אותו, והיא לא יכולה לאכול אותו, חס ושלום, היא יכולה להפיל את הבלט שיש לה בתוך הבטן. מרוב הצער, הרצון העז הזה לאותו אוכל שהיא הריחה. לכן אומרים חכמנו, עד כדי כך, שחז ושלום לא תפסיד את, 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 את הילד הקטן. התירו לה במקרים מסוימים, כשהיא ממש לא יכולה להתגבר על עצמה וחייבת לאכול אוכל שהיא הריחה, והאוכל הזה הוא לא כשר, התירו לה לאכול אוכל לא כשר. רק חז ושלום שלא תפיל את הוולד. מילא, בבית המקדש היה את הבעיה הזאת יום יום, הרבה אנשים גרו בירושלים, בבית המקדש היה פתוח, מקום השחיטה שם היה פתוח. ואתם יודעים, אחרי ששוחטים את הבקר, לא סתם שוחטים, עושים גם על האש. הכהנים, הם אוכלים מהשחיטה של הקורבנות. צולים את זה, מבשלים את זה, אוכלים. וכולנו יודעים מה זריח של מנגל, מה זריח של על האש, שלא תמיד אפשר להחזיק את עצמך. ובטח ובטח שאישה בהיריון, שהיא מריחה את הריחות מבית המקדש, ורוצה, אבל אסור. למה אסור? כי זה נקרא קודשים, זה אוכל שרק הכהנים יכולים לאכול. קודשים. ואף ישראלי לא יכול להתקרב לאוכל הזה חוץ מהכהנים בלבד. ולכן היא מעריכה והיא רוצה, אבל היא לא יכולה לאכול. יש לנו סיכון פה שהיא תפיל את הוולד. אומרים חכמנו, אל תפחד.
הקדוש ברוך הוא הבטיח, היו רואים נס בבית המקדש בכל יום, שכל אישה שיריחה מבשר הקודש לא הפילה לעולם. הקטורת, רבותיי, בבית המקדש היה 11 סמנים של הקטורת, שזה דבר גדול מאוד שצריך להבין אותו. שרפו אותה, הכהן הגדול היה שורף, והייתה עולה למעלה באוויר. אתם יודעים איך זה ששורפים, כולנו עושים מדורה של ל"ג בעומר, העשן עולה והרוח מזיזה. בקטורת, רבותיי, העשן עולה בעמוד אחד, והרוח לא יכולה לנצח את העשן. מי שרואה דבר כזה, רואה מעשה השם מול עיניו יום יום. זה ניסים. ולא רק בניסים של בית המקדש, אלא בכלל, החיים היו יותר חיים ניסיים. היו חיים של רוחניות. אנשים היו יותר חזקים מבחינת הזיכרון שלהם, מבחינת הרוח שלהם, מבחינת האהבה שיש אחד בין השני. בית המקדש היה נותן המון לישראל. כתוב אפילו לא רק לישראל, לגויים. כתוב שאם הגויים היו יודעים כמה בית המקדש נותן להם שפע, הצלחה, בריאות, פרנסה, היו שומרים, מקיפים את בית המקדש ושומרים עליו מכל משמר, אם היו יודעים הגויים. ולכן בית המקדש זה הפסד גדול. אבל לבכות? לא פעם בא אליי בן אדם מהקהילה שלי ושואל אותי, כבוד הרב, למה לבכות? דמעות? אני לא כל כך מרגיש את הצער. בסדר, זה היה בית, אני מבין את כל העניינים הטובים שהיה בית, אבל לבכות? זה קשה. איך אני יכול להוציא דמעות ככה סתם מהעיניים שלי? אני לא מרגיש את זה. זה לא שמישהו נפטר לי. אבל רבותיי, כולנו צריכים להשתדל טיפ-טיפה לבכות. כותבים חכמנו, אתם יודעים מה כוח של דמעה? כוח של דמעה יכולה לחולל. כתוב על רות המואביה, שהייתה לה אחות שקראו לו אורפה. אורפה, כמו שאנחנו מכירים את הסיפור של מגילת רות, היא הייתה נשואה לאחד הבנים של נעמי, וכשהם נפטרו ונעמי רצתה לחזור לארץ, כבר לא היה להם כסף ולא בנים, אז רות ואורפה אמרו לה, נעמי, אנחנו נשארים איתך, את החמה שלנו, אנחנו אוהבים אותך, וכו' וכו'. אף על פי שהן היו הבנות של עגלון מלך מואב שהיה המיליונר. עדיין אמרו, אנחנו רוצים להישאר איתך. היו נשים טובות. אבל לאט לאט נעמי אמרה להם, תראו, אין לכם עניין, תחזרו, תתחתנו עם אנשים אחרים, אבא שלכם מיליונר, תחזרו אליו, יהיה לכם חיים טובים. למה אתן צריכות לחיות איתי בעוני, בארץ זרה? למה לכם? חזרו הביתה. רות דווקא בה, רות אמרה לו, עמך עמי, אלוקייך אלוקיי, אני מאמינה באלוקים שלך, אני מאמינה בעם שלך, אני רוצה להתקרב לאיפה שאתם נמצאים, ראתה את היהדות בתור דבר גדול, רצתה להתקרב אליה, אבל אורפה באמת הייתה נשארה רק בגלל רות, ובסופו של דבר היא הפנתה עורף, כשמה כן היא אורפה. אז היא הפנתה עורף וחזרה לבית אביה, ואומרים חכמנו שהיה לה קצת קשה להיפרד מנעמי. בכל זאת היה איזשהו קליק, היה איזשהו קשר. אז היא בכתה. היא הורידה 4 דמעות, רבותיי. על כל דמעה ודמעה הקדוש ברוך הוא נתן לבן גיבור. אחד מהבנים זה גוליית המפורסם שנלחם עם דוד. וכולנו יודעים איזה גדול וגיבור היה. על דמעה קטנה שהאימא מורידה, רבותיי. כמה היא יכולה לקבל על הדמעה הזאת? רבותיי, הקדוש ברוך הוא סופר דמעותיהם של צדיקים וגם לא של צדיקים. וכל אדם שיבין מהו סוד הדמעות לטוב או חס ושלום לרע, יוכל לשנות את העולם. מסופר בגמרא במסכת יבמות, שהיה אדם אחד, קראו לו רב רחומוי. היה צדיק, הלך ללמוד תורה, ואתם יודעים, אז בזמנם זה היה מאוד רחוק מהבית, היו הולכים ללמוד תורה הרבה זמן, לפעמים שנה, והיה לו זמן שהיה חוזר הביתה כל פעם הזמן, היה חוזר הביתה באיזה יום, לפני יום כיפור, ומה שקרה הוא שיום אחד הוא איחר. הוא לא שם לב, הוא היה למד תורה, קרה ככה שהוא לא הגיע הביתה. עוד יום ועוד יום ועוד יום, ואשתו מחכה ומחכה, מה קרה לו, איפה הוא? דואגת, ממש הצטערה, היא ממש חיכתה לבעלה. ומרוב צער שהיה לה, רבותיי, פחתה. פרצה בבכי. הבכי הזה גרם דברים קשים. באותו רגע שהיא בכתה, רבותיי, באיפה שהיה נמצא רב רחומוי, היה נמצא באיזה עליית גג, נפל הגג, ולא על אף אחד מישראל, נפטר אותו רב. אומרים חכמנו, זה קשור לדמעות שאשתו הוציאה מעצמה. אף על פי שהיא לא רצתה לעשות דבר כזה. אדם שמזיק לחברו וחברו מוריד דמעה, רבותיי, הדבר מסוכן, כי הדמעות הקדוש ברוך הוא מקשיב להם.
כתוב בגמרא, שערי תפילה מאז חורבן בית המקדש השני ננעלו, לא כל כך קל להתפלל ושהתפילה תתקבל. זה אפשרי. כן, אצל צדיקים זה לא שייך. אצל צדיקים השערי תפילה לא ננעלו, כתוב. וגם אצל פשוטי העם שמתפללים באמת בכוונה. אבל סתם תפילה רגילה, בלי יותר מדי כוונה, מאוד קשה שתתקבל בשמיים אחרי חורבן בית המקדש. זה עוד הסיבור, אחד מהסיבות שאנחנו צריכים את בית המקדש. אבל שערי דמעה לא ננעלו. שערי דמעה, אדם שבוכה, משהו כואב לו, לא ננעלו. והדבר הזה, אם בן אדם בוכה על דבר טוב, זה ישר משפיע טובה לאותו אדם שגרם לו שמחה, דמעות מרוב שמחה. אבל אם בן אדם בוכה על צער שיש לו ממישהו אחר, הדמעות האלה עולות לשמיים כי שערי דמעה לא ננעלו, וחז ושלום יכולות להזיק לאותו בן אדם, חז ושלום איפה שהוא נמצא, בגלל שגרם לו צער של דמעות, רבותיי. כאן אנחנו רואים, הדמעות הן דבר גדול, שערי דמעה לא ננעלו, ולכן. בימים האלה של תשעה באב, בין המצרים, צריכים להוריד דמעות. הדמעות הן חשובות. הדמעות הן כוחניות. הדמעות יכולות לבנות לנו את בית המקדש. אבל איך נוריד? על מה לפקוד, כבוד הרב? אני לא מבין, אני לא יודע. אומרים לנו חכמנו, אחד הדברים שאנחנו בוכים עליהם, שאנחנו מצטערים עליהם וצריכים באמת להצטער ולהבין, זה עשרת הרוגי מלכות. רבותיי, לפני 2,000 שנה, לערך, היו 10 צדיקים בדור אחד. שלא היו 10 צדיקים כאלה מאז תקופת 12 הבנים של יעקב. עד אותו דור, שלא הגיעו לרמה של 10 השבטים שמכרו את יוסף. הם היו צדיקים ברמה גבוהה מאוד. מהמוכרים שביניהם רבי עקיבא, רבי ישמעאל כהן גדול, רבן שמעון בן גמליאל, רבי חוצפית התורגמן, רבי חנינא בן תרדיון, רבי יהודה בן בבא ועוד. 10 צדיקים בדור אחד. שהעשרה הצדיקים האלה הצילו את העולם, והזכות שלהם עומדת עד היום הזה לכולנו. ורק בזכותם עם ישראל מנצח ועם ישראל חי וקיים. ככה כתוב בספרים הקדושים. מי אלו 10 הצדיקים ומה הסיפור שלהם? לפני 2,000 שנה היה אחד מהקיסרים הרומאים שהיה לו קושיות קצת, היה לו שאלות קצת בתורה. הגיע לחכמי ישראל ואמר להם, תגידו לי, קראתי בתורה שלכם שכתוב שם שהעשרת האחים של יוסף מכרו אותו. מה זה מכרו? הם רצו להרוג אותו. וכתוב אצלכם גם בתורה, בא להורגך השכם להורגו מצד אחד. מצד שני כתוב שמי שמוכר את האח שלו וקל וחומר הורג אותו, חייב מיטה. איך אתה יכול מסוגל למכור את אחיך לעבדות או למיטה חס ושלום? אתה צריך לקבל על זה עונש. ואומר להם אותו רשע, אותו קיסר, לא ראיתי בשום מקום בתורה שנתנו לאחים עונש על מה שעשו. אתם תסבירו לי איך זה. האמת היא שהשאלה יפה, והתשובה לזה על פי הפשט היא גם תשובה מסתברת לאוזן. האחים שהרגו את יוסף, הם עשו לו בית דין, הם עשו לו משפט. הם חשבו שיוסף עושה להם בכוונה. שיוסף הוא רוצה להרוג אותם. מה הכוונה? יש להרוג מבחינה פיזית. אני יכול חס ושלום, בן אדם יכול להרוג את חברו. זה עבירה, לא תרצח. אבל יש אדם שיכול להרוג את חברו רוחנית. לפעמים זה גם יותר גרוע. מה הכוונה להרוג רוחנית? אז האחים אמרו כך, אבא צריך להוריש לנו ירושה שממנו ייצאו כל עם ישראל, ינחילו את הארץ ויעשו את התיקון העיקרי בעולם בשביל להביא את הגאולה. עם ישראל יצא מאיתנו, אנחנו כולנו יודעים, אבל אנחנו מפחדים. הרי אברהם היה לו 2 בנים, בן אחד יצחק, בן אחד ישמעאל, ומה אברהם עשה? הוא גירש את ישמעאל, בחר ביצחק, ורק ממיצחק יצא עם ישראל. זאת אומרת, העתיד הרוחני של ישמעאל נחסם בגלל שהוא לא זכה לו. בגלל המעשים שהוא עשה. אותו דבר קרה אחר כך, יצחק גם המשיך את השושלת, ההבטחה האלוקית שהקדוש ברוך הוא הבטיח, שממנו יצא זרע ישראל, אבל גם שם היה סלקציה. עשיו הלך לצד בגלל מעשיו, ויעקב המשיך. השבטים לא ידעו, אמרו, רגע, אבא אוהב יותר את יוסף, עשה לו כתונת פסים. יוסף בא עם כל מיני חלומות, אומר, אני רואה חלום שאתם כולכם משתחווים לי,
אני רואה כל מיני שיבולים בשדה, 11 שיבולים, וכל 11 שיבולים משתחווים לשיבולת האחת, כביכול הוא התכוון לעצמו. והם ראו אותו שהוא מנסה בעצם לעשות מה שקרה לחם שלהם ולסבא שלהם, שהסלקציה הזאת. ואז אולי יעקב יבחר רק ביוסף וממנו יצא זרע ישראל, וכל העתיד הרוחני שלנו בעצם יזרק, ואנחנו נהיה כביכול בצד, ואז מבחינת נשמותינו לא יהיה לנו המשך, לא יהיה לנו קיום. עשו לו בית דין שדה, וקבעו שהוא בא להרוג אותם, כי זה לא נכון, גם הם צדיקים, הם לא כמו עשיו וישמעאל, וגם הם צריכים לקבל ששושלת ישראל תמשיך מהם. וצריכים להסביר את זה ליעקב, יעקב לא מבין את זה, ואולי הוא לאט לאט יוסף מנסה לשכנע את אבא שלהם, וזה מה שהם חשבו על יוסף, באמת יוסף לא התכוון לזה. אבל כך הם חשבו, ולפי דעתם הם עשו דין, אף על פי שהדין היה בטעות, אבל עשו דין, חשבו שהכל לפי התורה ולפי החוקים. ולכן הם טעו. ולכן לא ראוי להביא להם עונש בעולם הזה, כי הם טעו בדין. ולכן לא נהיה להם עונש. אבל איך תסביר את זה לקיסר רומי? הוא לא רוצה לשמוע כאלה תשובות. ולכן בסופו של דבר מה שקרה, עם ישראל, השבטים, סליחה, אותו קיסר רומי, אמר להם, אין לכם תשובה, אז אני אקח את 10 הצדיקים שבדור. הכי גדולים. ואני ארוג אותם בגלל שלא הרגו ולא הענישו את 10 השבטים, עכשיו במקומם אני אעשה את זה לאנשים בדור שלנו. כך אמר הקיסר, והאמת היא שהיה אמת בדברים האלה, כי מבחינה רוחנית התיקון של השבטים עוד לא התעדכן. והם היו צריכים לבוא לעולם הזה עוד פעם ואומר לנו חכמי הקבלה, שאותם 10 הרוגי מלכות, קרי רבי עקיבא, רבי ישמעאל וכל הגדולים הללו, היו גלגולים של 10 השבטים בשביל לתקן את התיקון, מה שהם עשו, מבחינה רוחנית. רבותיי, רבי ישמעאל, כהן גדול, היה אדם ענק שבענקים. כתוב בגמרא במסכת ברכות, שרבי ישמעאל היה נכנס לבית המקדש בקודש הקודשים פעם אחת בשנה ביום כיפור, כמו שכהן גדול נוהג לעשות, והוא היה רואה את הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. ועד כדי כך הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו כביכול, זה הכל לא כל כך מובן לנו, הקטנים, אבל הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו, ישמעאל בני ברכני, תברך אותי. לא הכוונה, תעשה לי מי שברך אבותינו הקדושים והטובים, לא תברך אותי, הקדוש ברוך הוא לא צריך ברכה של אף אחד. אמר לו, ברכני הכוונה, תתפלל על עם ישראל, תיתן לי ברכה, תתפלל על עם ישראל, דרכי, שאני אוריד להם שפע טוב. ובאמת ככה הוא עשה. היה בקשר עם הקדוש ברוך הוא, היה אדם גדול מאוד. אותו רבי ישמעאל היה עוסק בהלכות הפסח ביחד עם רבן שמעון בן גמליאל, הנשיא של ישראל, כהן הגדול והנשיא. הולכסקים בהלכות הפסח, והגיע אותו קיסר, שלח את השליחים שלו להביא אותם לאצטדיון הגדול בשביל להרוג אותם, להוציא לפועל את הרצון שהוא עשה. וככה היה. אמר להם, אוקיי, אנחנו חייבים להרוג אתכם. אתם 10 הרוגי מלכות, אבל לפני שעשה את כל הדברים האלה, רבי ישמעאל כהן גדול, כשכבר שמע שמכריזים בשמיים שיהיה דבר כזה, אמר את שם השם המפורש, שזה שם מאוד קדוש, שאפשר לעשות איתו ניסים ונפלאות. והעלה לרקיע השביעי בעולמות הרוחניים, עשה עליית נשמה, ושאל שם את המלאכים, האם באמת נגזרה גזרה כזאת לתיקון של השבטים, שהעשרה צדיקים מהדור שלנו יכולים למות? ואמרו לו, כן. זה נגזרה גזרה מהקדוש ברוך הוא, והגזרה הזאת צריכה להיעשות, והגזרה הזאת תהיה תיקון לכל הזמנים אחר מכן. ואני כשהייתי ב... שקראתי את המדרש הזה מאוד תמתי. אמרתי, למה הצדיקים צריכים לסבול בשביל עם ישראל? איך זה עובד בדיוק? אנחנו רואים את זה גם בדור שלנו, בתקופות של מלחמה. הרבה פעמים אנחנו רואים שאדם צדיק גדול נפטר מן העולם. אנחנו לא מבינים למה. הרי הוא צדיק, הוא עשה הכל בסדר. הוא האחרון שצריך להיפטר מן העולם. יש הרבה רשעים אחרים שצריכים להיפטר, שהם עושים מעשים ממש לא טובים. למה הוא? רבותיי, כשעם ישראל לא הולך בדרך הנכונה כל כך, והוא טועה, הולך אחרי אבלי העולם הזה יותר מדי, שוכח מהבורי עולם, שוכח מהרוחניות. מה שקורה זה שבורי עולם כל כך אוהב את עם ישראל ואומר, אוקיי, אז עכשיו יש 100,000 אנשים שלא, לא, לא, לפי החוקים של העולם, אין להם עניין לחיות.
הם כל כך הרשיעו את מעשיהם, שבעיקרון מבחינה חוקית אין להם עניין לחיות עכשיו. יש גזרה בשמיים על האנשים האלה. אבל בורא עולם אוהב את העם היהודי. וגם הצדיקים הם אוהבים כל אחד ואחד מישראל כאהבת נפשם, כאילו זה הבנים שלהם. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, צדיק שקול כנגד לפעמים 10, לפעמים 100, ולפעמים כמה אלפים אחרים מעם ישראל. כי הוא צדיק, הנשמה שלו גדולה פי כמה וכמה, הוא עבד על הנשמה שלו להגביר אותה ולהגדיל אותה. ולכן הנשמה שלו היא שקולה כנגד אולי 100,000 או 200,000 אנשים, ואם נגזרה גזרה על 100,000 אנשים שצריכים חס ושלום להיפטר מן העולם בגלל מעשיהם, לפעמים הקדוש ברוך הוא נוטל שרשות מצדיק, והצדיק אומר, ריבונו של עולם, תיקח אותי במקום ה100,000 האלה, כי הוא אוהב את הילדים שלו, כמו אבא ששומר על הבן ואומר לה, עדיף שאני אמות, מאשר חס ושלום שימות הבן שלי. ככה הצדיקים חושבים על עם ישראל. כמו שאמר משה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא ממש כעס על עם ישראל בחטא העגל, וצריך להבין למה היה חטא העגל, זה דבר מאוד עמוק, לא לעכשיו. אבל כשחטאו בחטא העגל, אמר להם, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אני רוצה להשמיד את עם ישראל, אני רוצה להשאיר אותך וממך לעשות עם חדש. אמר לו, אם אתה עושה ככה, מכן אינה מספרך אשר כתבת, אני לא רוצה כל הכבוד הזה שנתת לי, אל תכתוב אותי בספר, אין לי חפץ שתעשה ממני עכשיו, מהדורות שלי, עם חדש, אני רוצה בבנים האלה שהוצאת אותם מארץ מצרים, תסלח להם. על גופתי המתה, כביכול, אומר משה רבנו. זה צדיק שמקריב את עצמו לעם ישראל, וכן הם. 10 הרוגי מלכות שבתקופתם כבר עם ישראל היה ברמה מאוד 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 נמוכה רוחנית. היה שנאת חינם בעולם. לא היה אהבת חינם כמו שצריך להיות. היה שנאת חינם בעם ישראל לצערנו הרב. הרוגי מלכות היו צריכים לקחת את זה לכתפיים שלהם והם הסכימו. ורבי ישמעאל כהן גדול, שכבר ידע את הגורל, הלך עם אותו שליח לאותו אצטדיון, לאותו מקום גדול, ששם עשו כביכול הופעה לכולם לראות איך רוצחים בדם קר את חכמי ישראל. וכשעשו את זה רבותיי, רבי ישמעאל כהן גדול ורבן גמליאל אמרו להם, אוקיי, מי ראשון? אמר רבי ישמעאל כהן גדול, אני ראשון, אני לא רוצה לראות במות הנשיא. אמר רבן גמליאל, אני ראשון, אני לא רוצה לראות במות הכהן הגדול. ובאמת הטילו להם גורל, והגורל יצא על רבן גמליאל. ולקח רבי ישמעאל כהן גדול, חיבק את רבן גמליאל פנים לפנים, בכה עליו, וערפו את ראשו של רבן גמליאל. ולאחר מכן רבי ישמעאל כהן גדול תורו הגיע, אבל בעוד הם מדברים, שולחת הבת של אותו קיסר לאביה, ואומרת לו, אבא, בבקשה, אל תהרוג את רבי ישמעאל. אל תהרוג אותו. רבי ישמעאל, רבותיי, היה יפה תואר. היה אדם יפהפה. חשקה אותו בת קיסר ברבי ישמעאל כהן גדול. תשמור לי אותו, אני רוצה אותו. אמר לה, כבר נגזרה גזרה. אני כבר חתמתי בטבעת המלך, ואת מאשר נחתם בטבעת המלך, אין להשיב. ולכן אני לא יכול לעשות את מבוקשך. אמרה לו, לפחות אני רוצה לראות את הפנים היפות האלה, את האור הבוהק הזה, אני רוצה שתביא לי את האור שלו. ככה אמרה. והוציאו לו את האור של הפנים, רבותיי, בעודו חי, מלמטה למעלה. ורבי ישמעאל לא אמר ציוץ, עד שהגיעו למקום הראש איפה ששמים את התפילין, וצעק צעקה גדולה שזייזה את כל העולמות. ואז צעק בשנייה, יצא בת קול מן השמיים ואמרה, שאם רבי ישמעאל סובל עוד פעם סבל כזה וצועק צעקה כזאת, אני מחריבה את כל העולם כולו, לא שווה לי הצער של הצדיק. והוא שמע את הבת קול הזאת ולא אמר מילה מאז, אבל הקיסר לא הבין, אמר לו, כל האור של הראש שלך קילפנו. ובסוף אתה צועק? היית צריך להתחיל בהתחלה? אמר לו, לא על הכאב שלי אני צועק, כי אני יודע שאני עושה את זה למטרה טובה. אני צועק על זה שאני לא יכול להניח יותר תפילין. חכמי ישראל הבינו את המשמעות של כל מצווה ומצווה. מה זה תפילין? לא יכול להניח יותר תפילין. יצאה נשמתו. אשריך רבי ישמעאל שאתה מזומן לחיי העולם הבא. וככה נפטר רבי ישמעאל כהן גדול, רבותיי, אומרים לנו חכמנו שרבן גמליאל היה הגלגול של יהודה, וכמו שיהודה היה המלך שבאחים,
היה המלכות, היה הסמל של המלוכה. באמת ממנו לאחר מכן יצא שושלת בית דוד וכל המלכים, גם המשיח בעזרת השם במהרה בימינו. הוא היה הגלגול של רבן שמעון בן גמליאל שהיה נשיא, כמו שהוא היה מלך נשיא, גם הוא נהיה מלך ונשיא. בדרך כלל הגלגולים הולכים בצורה של מה שהיית, הדברים גם נמשכים איתך בגלגול הבא. ורבי ישמעאל כהן גדול, כמו שיוסף היה אדם יפהפה, אחד מהיפים בעולם, גם רבי ישמעאל כהן גדול שהיה גלגול של יוסף קיבל את התכונה הזאת של להיות יפה. ואם תשאלו, רגע, אמרנו שהעשרה שבטים שמכרו את יוסף צריכים להתגלגל, אז למה יוסף בעצמו התגלגל? הרי הוא זה שנמכר, הוא זה שסבל, למה הוא צריך לבוא ולתקן? אלא אומרים רבותינו שראובן באמת לא היה בחטא הזה, אז חטאו רק תשעה. ראובן אמר להם, רצה להציל את יוסף, ולכן הוא לא צריך להתגלגל. אבל יוסף בעצמו גרם רעה לעצמו, בזה שאמר דיבתם רעה אל אביהם, והיה אומר עליהם לשון הרע, וכל מיני דברים שהם חשבו שהוא רודף אותם, ורוצה להשמיד אותם רוחנית. ובגלל שאתה גרמת לזה, היה גם הוא צריך לבוא ולתקן את עצמו. ולכן הגיע רבי ישמעאל כהן גדול, ואותה אישה, אותה בת קיסר, מי הייתה? אשת פוטיפר, זאת שהחטיאה את יוסף. והאמת היא שיוסף ממש רצה להיות ולהתקרב לאותה אשת פוטיפר, ומאוד מאוד מאוד ברגע האחרון כבר שלט על עצמו. ואומרים גם רבותינו שהיה לו שם קצת פגם לפי שורש, לפי דרגת נשמתו, שהוא הסתכל ונהנה ממנה. ולכן גם בדור הבא, בגלגול הבא, היא חשקה בו, כמו שהיא חשקה בו בגלגול הקודם. אבל הפעם הזאת הוא תיקן את זה לגמרי. רבותיי, רבי ישמעאל כהן גדול, רבן שמעון בן גמליאל, זה יהודה ויוסף. רבי עקיבא הוא אולי מפורסם שביניהם. כולם יודעים מי זה רבי עקיבא, שעד גיל 40 היה עם הארץ, ואז התחתנה איתו רחל, ביתו של כלבא סבוע עשיר, והייתה מוכנה להפסיד את כל העולם הגשמי, את כל הכסף שיש בעולם, שיש לאבא שלה, תמורת אדם שילך וילמד תורה, וגם לא ראתה אותו הרבה. חזר, נהיה גדול הדור. עד גיל 120 חי רבי עקיבא, או בגיל 120. תפסו אותו הרומאים וגם הוציאו אותו להורג בצורה מזעזעת, צרקו את בשרו במסריקות של ברזל לאט לאט עד שיצא נשמתו. ורבותיי, מה עשה רבי עקיבא באותו רגע? כתוב שהיה קורא קריאת שמע. באו לפניו תלמידיו וראו אותו קורא קריאת שמע בזמן שסורקים את בשרו במסריקות של ברזל, ואמרו לו רבנו, עד כאן? זו תורה וזו שכרה, זה מה שמקבל צדיק שלמד תורה כל החיים שלו ועשה צדקות ועשה מעשים טובים וגדל מאוד ברוחניות והיה קרוב לקדוש ברוך הוא מאוד כל כך, זה מה שהוא מקבל בסופו באחריתו? שאלו שאלה מאוד מעניינת, איך צדיק ורע לו? אמר להם, כל ימי חיכיתי לרגע הזה שאני אומר בכל יום, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, אפילו הוא נוטל את נפשך. שאני בכל יום אומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא בכל הכסף שלי, בכל הלב שלי, אבל בכל הנשמה שלי, הכוונה, אני מוכן גם למסור את עצמי למות על קידוש השם. הוא אמר, עכשיו שהגיע לידי מצווה זאת והקיימנה, לא הקיימנה, עכשיו שמגיע לידי מצווה כזאת, לראות אם אני באמת מוכן למסור את עצמי למען קידוש השם, למען עם ישראל, למען הבנים אחר כך שיבואו אחריי, שיחיו ויהיה להם טוב. כי ככה הקדוש ברוך הוא החליט, וככה היו גזרות בשמיים, וגם לתקן את הנשמה שלי. אני לא אעשה את זה בשמחה, אומר רבי עקיבא. יצא נשמתו באחד, יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא שאתה מזומן לחיי העולם הבא. ומי היה רבי עקיבא, רבותיי? או יותר נכון, למה סבל רבי עקיבא? הרי היה צדיק, כמו שאמרנו. איזה שאלה ששאלתו אותה התלמידים שלו. זו תורה וזו שכרה. זה מה שמקבלים בסוף, אז לא שווה, לא שווה להיות כזה. חס ושלום. אמר להם רבי עקיבא, רבותיי, אתם לא יודעים מי אני הייתי. רבי עקיבא בגלגול הקודם היה אדם אחר, וכל אחד מאיתנו שחזרנו לעולם הזה. ולכן הרבה דברים שקורים לנו עכשיו, לכאורה האדם היה צדיק, למה צריך לסבול? לא תמיד הוא סובל בגלל עכשיו, אלא הרבה פעמים הוא סובל בגלל שזה קרה לו בגלגול הקודם, הוא מתקן את הדבר הזה, ובאמת בשביל זה הוא מגיע לחיי העולם הבא, כמו שיצא בת קול, ואמרה לו, אשריך רבי עקיבא שאתה מזומן לחיי העולם הבא. הרי אם היה צדיק, מה אנחנו צריכים את הבת קול? אנחנו יודעים שהוא מזומן לחיי העולם הבא. אלא אומרת לו, אתה גם תיקנת מה שעשית בגלגול הקודם. ומי היה רבי עקיבא בגלגול הקודם, רבותיי?
היה לו כמה גלגולים. אחד מהם היה שכם בן חמור. שכם בן חמור. אותו אדם שאנס את דינה, אחותם של הבנים של יעקב. וחטא בכמה חטאים, רבי עקיבא תיקן את הנשמה הזאת. ולכן היה צריך גם לסבול, כמו ששכם בן חמור נהרג בחרב, גם הוא היה צריך להרג בחרב במסרקות של ברזל. ותיקן את מה שהיה צריך לתקן. אבל לא רק שכם בן חמור היה רבי עקיבא. אומרים חכמנו, כשרבי עקיבא כבר היה רב גדול, היה מלמד את התלמידים שלו ואמר להם, אתם יודעים רבותיי, תלמידיי היקרים. כשאני הייתי עם הארץ, לא הייתי שומר, לא הייתי עושה כל מיני דברים, לא הייתי יודע תורה. הייתי שונא תלמידי חכמים. הייתי שונא רבנים, אומר. עד כדי כך הייתי שונא, אמר רבי עקיבא לתלמידים שלו. שהייתי אומר, תביאו לי תלמיד חכם ואנשכהו כחמור. אמרו לו תלמידיו, למה חמור? יש כלב גם נושך, למה אתה מביא דווקא חמור? אמר להם, כלב נושך בשר, חמור גם שובר עצמות, כל כך שנא תלמידי חכמים. ותראו מי היה, מי נהיה, התלמיד חכם הגדול ביותר. אומרים רבותינו, למה אמר דווקא חמור? יצא לו רמז, פליטת פה, איך שאומרים בזמננו. לא סתם היה שכם בן חמור, אלא התגלגל וגם נשמתו הייתה נשמת איסחר. איסחר, אחד מהשבטים, שגם חטא בחטא של מכירת יוסף, שהיה צריך לחזור ולתקן את זה, זה היה רבי עקיבא. איסחר רבותיי, כשיעקב מברך את כל האחים, והוא מדמה את כל האחים, כל אחד לאיזושהי חיה, שזה עיקר העבודה שלו בחיים, לפי התכונות שלו, כמו שכתוב על גור אריה יהודה, שהיה דומה לאריה במלוכה שלו, ביראה שלו, ייצוגיות שלו. נפתלי איילה שלוחה שהיה מהיר וזריז כמו איילה, וככה כל אחד ואחד. כך גם יששכר דימו אותו לחמור. יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים. ויית שכמו לסבול. מי זה יששכר? מה זה חמור? למה דווקא? מה? לכאורה היינו אומרים שמגנה אותו יעקב אבא שלו. אלא חמור, רבותיי, חמור זה שמוכן לסבול על עצמו את העול הכי קשה מכל החיות. איזה חמור? מי זהו החמור? זה שמסוגל כל היום לעמול ולעבוד, איך שאומרים היום, לעבוד כמו חמור. למה לא אומרים כמו סוס, כמו נחש, כמו חמור? כי החמור עובד הכי קשה. ולכן יששכר, רבותיי, היה שר התורה. יששכר היה בן אדם שאמר על עצמו, אני לא רוצה שום דבר, רק לקחת על עצמי עול של תורה ורוחניות. רוצה להיות קדוש, ללמוד תורה. ותראו לכם, רבותיי, שלימוד תורה הוא העול הקשה ביותר. יש אנשים אומרים, אני עובד בשיפוצים שעות שלמות. זה השעה שאתה לומד תורה ושעה שאתה בשיפוצים, זה שתי עולמות אחרים. העול, הקושי יותר בללמוד תורה שעה מאשר שיפוצים. ואני אוכיח לכם את זה. תראו אדם שעבד בשיפוצים, הולך לשיעור תורה, אחרי שנייה נרדם. למה נרדם? לתורה יש יצר, יש משהו שמונע מאיתנו לעשות את זה. קשה מאוד ללמוד תורה. השכל, כמה אפשר לשבת ולחשוב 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 ולחשוב. כולנו יודעים שלהיות סטודנט זה מאוד קשה. אם אתה סטודנט חופשי שלא מקשיב בכלל למרצה, אבל אם אתה אחד באמת רציני שלומד כל שנייה בשנייה, ומבין דבר מכל דבר ומשיג חידושים מעצמך, יש בזה עול גדול מאוד לשכל, ולעבוד עם השכל, אומרים לנו חכמנו, זה יותר קשה מאשר לעבוד עם הידיים. וזה בדוק. ולכן העול של החמור של יששכר שאמר, עול של חוכמה, אני רוצה להיות חכם, זה העול הכי חזק והכי קשה. זה כמו חמור, ולכן הוא נדמה לחמור. הוא דומה לחמור, ושכם בן חמור, ושתיהם היו קשורים לרבי עקיבא שאמר, תנו לי תלמיד חכם ואנשכהו כחמור, אני עכשיו נהייתי תלמיד חכם כי בגלגולים שעבר הייתי בבחינה של חמור. חמור שזה שכם וחמור שזה יששכר. ועכשיו הוא בא ותיקן את הדברים האלה. רבותיי, הסודות של התורה הקדושה גדולים מיני ים, ארוכים מארץ נידה, אי אפשר למנות את כולם. ואנחנו רואים כמה יפה הסגירת חשבונות שהקדוש ברוך הוא עושה עם כל אחד ואחד. כל צדיק וצדיק, מי הוא היה ואיך הוא היה ואיך זה קשור גם לגלגול הבא שלו. בתקופת בין המצרים, רבותיי, אנחנו לא רק בוכים על בית המקדש, אנחנו בוכים על הריגת הצדיקים שבכל דור ודור ובראשם עשרת הרוגי מלכות שמנינו כמה מהם. עשרת הרוגי מלכות, כמו שאמרנו, רבי ישמעאל כהן גדול, רבן שמעון בן גמליאל, שנבין את הצער שהיה להם. את ההפסד שהפסדנו בכל צדיק וצדיק שהולך לעולמו.
זה לא רק הפסד של התורה שהיה מלמד אותנו, הקדושה שהיה מעביר לנו, המסרים שהיה מוסר לנו, החיזוק שהיה מחזק את העם, זה לא רק זה מה שאנחנו מפסידים במותו של הצדיק, אלא אנחנו מפסידים דבר גדול יותר מזה. רבותיי, הגנה של עם ישראל היא נעשית על ידי הצדיקים. הצדיק הזה שיושב בחדר ומסגף את עצמו בתעניות, לא אוכל ולא שותה, ולומד תורה, הוא מתפלל על עם ישראל יומם ולילה, ולא יושן בלילות. זה שומר ישראל ששומר עלינו, ושמוכן לקבל על עצמו איסורים, אומר, אני מוכן לסבול, חז ושלום, אומר הצדיק שיקרתו לו יד, או יקרתו לו רגל, או שיפצע פה, ויפצע שם, ויפול כאן, כי כל נפילה שלו זה צער גדול לקדוש ברוך הוא, כאילו עכשיו נהרגו 10,000 אנשים. אז הוא אומר, במקום שיהרגו 10,000 אנשים, אני מקבל על עצמי איזושהי פציעה או איזשהו עניין. ככה הצדיק עושה למען עם ישראל. ואותו סבל שהצדיקים סובלים מגן עלינו, ואנחנו צריכים להעריך את זה. איך נעריך את זה אחרי שהם נפטרו? כשהם בעולם בחיים צריכים להעריך אותם, לבוא אצלהם, ללמוד אצלהם, להתפלל עליהם, לחזק את הצדיקים ולהבין שהכל תלוי בהם. אבל אחרי שהם נפטרו, מה נעשה? אנחנו יתומים. יתומים היינו ואין אב. אלא נבכה גם עליהם. על ידי שאתה בוכה, הקדוש ברוך הוא סופר את הבכי שלך. והצדיק רואה מהשמיים שבזכות שאתה מצטער על מותו, אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. אתה באמת מאמין באמונה שלמה בחכמים. הדבר הזה הוא גדול שאי אפשר להסביר אותו ואי אפשר לתאר אותו במילים. כשאנחנו נעשה את הדבר הזה, ונבין הצער שיש לנו, ולא רק חכמים שהיו בתקופתם, כמו שאמרנו עכשיו, שקצת הסברנו את הסבל שהיה לצדיקים. גם בדורנו אנו יש אנשים שאנחנו אפילו יודעים עליהם. והם לוקחים על עצמם את כל העול ואת הסבל של עם ישראל. כל הניסים שיש בכל המלחמות, כל הכלים שנופלים במקומות, וברוך השם אין נפגעים ואין שום דבר. זה סתם זה לחינם? זה לא הגיוני, אם אנחנו מסתכל על זה בעין השכל, כל העולם מסתכל שזה לא הגיוני. אלא יש כאן משהו, יש כאן מישהו, יש כאן זכויות של אנשים ששומרים על עם ישראל כמו כיפת ברזל שמגנה עלינו ולא נותנת לאויב לתקוף ולהזיק. צריכים להחזיק טובה לאותם צדיקים, צריכים לפקוט על אותם צדיקים. ואתם יודעים מה? הדרך הטובה ביותר, אנשים שואלים, אני רוצה לפקוט על עם ישראל, אני יודע שהדמעות הם דברים גדולים, אני יודע שהם יועילו מאוד. כל מי שבוכה על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. איך אני אבכה באמת? איך אני אוכל להוריד את הדמעות האלה? הדמעות העוצמתיות האלה. אין דבר טוב לזה יותר מאשר להשתמש בכוח הדמיון. שאדם יסתכל איפה אנחנו נמצאים, מה הדור שלנו היום. מה קורה עם הצדיקים? אין לנו מי שימסור לנו תורה, אין לנו מי שייתן לנו דרך חיים נכונה. הדור שלנו מאוד מקולקל. ואנחנו נמצאים בשפל המדרגה. והצדיקים סובלים וסבלו, וכשאנחנו מדמיינים את מה שאמרנו עכשיו, על כל צדיק וצדיק כמו רבי עקיבא והחברים שלו. ואנחנו רואים את הסבל שהם סבלו למעננו, וכמה היו מוכנים להקריב בשביל השם. אדם יראה שאם ידמיין את הדברים באמת, תרד לו לחלוחית קטנה של דימה מהעיניים, והלחלוחית הזאת תעלה לשמיים, ותעשה רעש גדול מאוד לזכות אותנו לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. תודה רבה.